לומר שאני יושבת כאן בדיון ופתאום נופל לי האסימון מאיפה חוסר האמון הכל כך גדול של הציבור בנו. מאיפה כל המסכי השן שעולים כאן והפרס הסביב תוכנית הגליל, אני חושבת בעיקר באופן שבו היא מתנהלת בוועדה הזו, מוכיחה את זה יותר מהכל. ואני רוצה לומר, כפי שאמרתי גם לפני כן, אגב, אם אנחנו נזיז את הסרט אחורה ונשים צלצול על כל מקום שבו את לא דייקת בדברים, לא היינו יכולים לשמוע כלום, כי הצלצול לא היה מפסיק. ולמה? ראשית, הצוות שהוקם לא הוקם ב-31 לעשירי. אני לא אתן לך להמשיך לשבת פה, לשקר ולזלזל. אני מרגישה שאת מזלזלת בי. היית בדיוק כמוני. את מזלזלת בהם. אז אני אתן לך את התשובות. לא, את לא שאלת שאלות. את רק ניסית להפריע. תדברי בבקשה על התוכנית. אני אדבר על התוכנית. לא, אני רוצה גם להגיד לך מה אני חושבת לתושבת הצפון. מוכנה לתת לי לדבר? לזלזל בתושבי הצפון זה לא המקום. לא בוועדה הזאת. אז אני רוצה, אני רוצה לומר גם על היחס שלך לתושבי הצפון. ביחס לתוכנית הצפון. אני אדבר ביחס לתוכנית הצפון וביחס למה שאמרת. אמרת פה כל מיני דברים, בבקשה תעמדי מאחורי הדברים שאמרת. אוקיי, תודה רבה. אז אני אתחיל בכך שהצוות שהוקם הוקם הרבה לפני ה-31 לעשירי. זה שלא כל המשרדים היו שותפים בו עד לאותו רגע, ונאמר פה יפה, שמי שלקח את ההובלה על התוכנית הזו, אחרי ליל התקציב זה שר האוצר, והנגב והגליל הצטרף, ואם את זוכרת, אנחנו ישבנו שם, וישבה פה נילי, נציגת הנגב והגליל, ואמרה לך, היום בשש יש ישיבה, כי אנחנו חלק מהתהליך, אבל את כמו מה שקורה כאן עכשיו, התעקשת להמשיך ולשכנע אותה שאין, ושזה לא היא, ואולי דנגו, ואולי עוד אלף ואחד דברים, אני רוצה רגע לומר. דברים, כל פעם שאת אומרת, לא, שנייה, אני רוצה, לא, אני מדייקת, הכל מוקלט. אני אגיד לציבור את האמת. רגע, בכל פעם שאתה שקרי. עכשיו את חוזרת על מה שאני אמרתי לך מהצד שם, המשפט הזה ממש נקר לי. עצור אותך ואומר את האמת. אנחנו קיבלנו לידי מכתב מהצד דרי, שאומר לנו... שאומר לנו במכתב, בכתב שזה שחור על גבי לבן, ואותו גם אמרה כמובן נציגתו שישבה פה נילי ברוש. במכתב הזה נאמר שהשר דרי, על אף שהאיש שהוא מינה את הדרגות, הכל מוקלט, את יכולה פשוט להציג את זה, חבל להעלות את האנשים פה, אני רוצה לדבר על התוכנית. הוא לא מכיר צוות כזה, הוא לא היה חלק מצוות כזה. הוא פנה את שר האוצר ולא קיבל תשובות משר האוצר. נילי בצד הזה, את ישבת שם ואמרה לך, אנחנו חלק. את משקרת, בצורה הכי פשוטה. את העובדות כל הציבור ידע, כולל מי שיושב כאן בחדר, וכולל מי שיושב בצפון הרחוק, וכולל מי שיושב בכל מקום, ויראה, אנחנו תכף נדבר על הזלזול בתושבי. מתים בצפון בגלל חוסר בשביל. תגידי, את מוכנה לתת לי לדבר? את מוכנה לתת לי לדבר? לא. את מקדית באמת. חברת הכנסת סתיו שפיר, בזמן שאת תהיית, אני ישבתי ודאגתי לתושבי הצפון. אני עובדת. מה את עשית? תגידי את האמת. אני רוצה שבשקיפות תסתכלי על העיניים של האנשים כאן ותגידי מה את עשית. תגידי את האמת או שתצאי לכאן מהוועדה. לא, אני אגיד את האמת. בכל ישיבה בנושא הזה את מנסה לשקר פה לוועדה. תגידי את האמת ותתמקדי במידע שיש לך. איפה התקציבים? באיזה סעיפים הם נמצאים? פשוט תגידי את האמת. את מוכנה להיכנס רגע למצב של לקלוט ולא לשדר? כי אני כל פעם כשאני באה להגיד משהו אז את מתפרצת. תודה רבה. הסיפור הוא מאוד מאוד פשוט. יש תקציבים שכבר נמצאים בתקציב שגם אנחנו נצביע עליו. אני מכירה את המספרים. נכון שאנחנו מנסים למתוח אותו, אבל אני רוצה לשאול את חבר הכנסת דוב חנין ואת חבר הכנסת זוהר בעלול ואת מי שיושב כאן בחדר. יושבת ממשלה ויושבים שרים במשך כמעט 4 חודשים, בונים תוכנית עם הרבה מאוד שותפים כולל ראשי הרשויות. הרי לא נכון שמי שיציג את התוכנית הזו לציבור בצורה מסודרת יהיו השרים שבנו אותה? ולא ועדת השקיפות. ואני רוצה לומר לך שאם הייתי יודעת שאת מתנהלת בתום לב, וסליחה שאני אומרת זה לא מה שאני מרגישה, אני כן הייתי באה ופורסת את כל מה שאנחנו נלחמנו בו עד הפרט הקטן. לא הסתובבתי ואמרתי לאנשים תעבדו תשלחו לי מכתב. ישבתי איתם בשעות של הבוקר ובשעות הקטנות של הלילה כדי לגעת במכללת אל חי על כל צרכיה ובמכללות האחרות ובמיגל ובנושא של חוק עידוד השקעות און שאגב את הצבעת עליו ביום חמישי האחרון, בדיפרנציאציה שעשינו באייטק, בכל הנושא של חוק הגליל, בכל הנושא של מכון המזון, בכל הנושא של התשתיות, בבריאות, בקיצור התורים, בכל הדברים שנכללים בתוך התוכנית, ואני נגעתי בהם ברחל ביתך הקטנה, לא בלטייל ולעשות ועדה ולהגיד תגידי לי מה יש, תגידי לי מה אין, אלא ממש לשבת ולרדת לפרטי פרטים
מחכים יחד עם ראשי האשכולות. אז זה ההבדל הקטן בין מי שנמצא בתהליך הזה 4 חודשים לבין מי שבא ומכנס מתי שבא לו ועדה ומנסה לגזור מהאחרים. המניפולציה שעשית על המניפולציה שעשית על הפקידים, לא, אני לא סיימתי, כי גם לי יש שאלה אלייך. המניפולציה על הפקידים פה הייתה מכוערת. אני רוצה שתגידי לוועדת השקיפות. אני לא שיקרתי, הציבור ידע שכל מילה שאמרתי בסלע. אני רוצה שתספרי לציבור כמה שילמת בשביל להציג בסרטון שלך את קריית שמונה והגליל כמקום מנותק. כמקום מנותק. אני רוצה שתספרי בשקיפות. אני מבקשת שתספרי. אני מתביישת בשמך על מה שאתה עושה פה כרגע. תתביישי בשמך. רשות הדיבור שלך הסתיימה. אני רוצה שתספרי לוועדה כמה שילמת לסרט שבו הצגת את קריית שמונה כמקום מנותק במדינה, כאילו אפשר להגיע אליו רק בטרמפים ולהציג את האנשים האלה כמנותקים. שם אני נעלבתי בשביל תושבי הגליל. רק מי שגדל בבועה מנותקת. אני לא צריכה רכב פרטי, הבן שלי נוסע כחייל כל יום ראשון, חוזר כל יום חמישי, לפעמים גם באוטובוסים. אנחנו חלק מהמדינה הזאת, תתביישי לה. אם את לא היית גדלה בניתוק, את לא היית מתנהלת ככה. אני לא רוצה להוציא את מהבנה. יש לי רק חדשות בשבילך. לא תדברי פה, את לא מכירה אותי. הציבור בגליל הרבה יותר אינטליגנט ממה שאת חושבת, אז אני מצטערת לאכזב אותך גם בעניין הזה. תודה רבה. רשאית לצאת, לא חייבת להישאר פה. לא, לא, דווקא נחמד שאני אשב לראות אותך. ליבי יוצא אלייך, באמת. אני יודעת שהנושא הזה חשוב לך, אני יודעת שכתושבת הגליל... זאת ההתנסות של מי שגר וגדל בבועה מנותקת משאר חלקי הארץ. את אל תגידי לי שאת מתביישת בשבילי ולא שלי ואיך אליי, ליבי צריך להיות אלייך. מי שמטיילת באופוזיציה וחוזרת ועושה פוליטיקה. אני אוציא אותך מהוועדה, כתושבת ועושה פוליטיקה על חשבון תושבי הצפון, ואני לא שותפת עם זה פעולה. אני נלחמת בשבילם, לא את. אני נלחמת בשבילה. אני רוצה שתגידי להם מה את עשית בשביל הצפון. תגידי להם מה את עשית בשביל הצפון. חוץ מסרטון של להראות שאי אפשר להגיע אליהם. מעולם לא עשיתי את זה, אבל כזה זלזול בתושבים שמחכים לראות משהו מהבטחות הממשלה, אני לא ראיתי. וכואב לי להוציא אותך, כואב לי להוציא אותך, בבקשה. כואב לי להוציא אותך מהוועדה, אבל את לא אמרת מידע אחד, פרט מידע אחד את לא שיתף פה. לא הסכמת לפרוס תוכנית, מדברת במילים גבוהות, אבל שום דבר, שום דבר, יושבים פה ומנסים להבין כמה כסף אתם נותנים לצפון. מה קורה עם ההבטחות שאתם הבטחתם? מה קורה? ובמקום לעזור לנו לברר את האמת, את יושבת פה וצועקת עליי ומנסה לעשות את המסחרה הפוליטית. אבל גם השודרת, באמת. את רוצה שהציבור לא ידע מה קורה פה? שנסיר את הוועדות? לא פרס כלום. מספר אחד לא יכולת להגיד פה. מספר אחד יושבת ומפריעה לדיון במקום לקבל פה נתונים. תתביישי. ובאמת, יפעת, כואב לי עלייך. אני יודעת שאכפת לך ולא נעים לך פה, כי את חייבת לעשות מה שהשר אומר. כי ככה נבחרים לכולנו, אבל חבל מאוד שזה מה שאת עושה עכשיו לתושבי הצפון. חבל מאוד. חברי כנסת שנאבקים למען הצפון היו רוצים לקבל פה תשובות, וגם את היית רוצה לקבל את התשובות האלה. חבר הכנסת חנין, בבקשה. לא, כי אני הצגתי פה תוכנית שלמה. את לא הצגת פה רבע תוכנית אפילו, עשירי תוכנית לא הייתה פה ממך. כלום. אפס מספרים, אין לך מושג בכלל מה יש בתוכנית הזאת. שום דבר לא הצגת כאן. אם היית גאה בתוכנית, היית מציגה אותה עכשיו לציבור, ולא ממציאה את הרוצים ועושה פה פוליטיקה. חבל מאוד שככה את בוחרת להתנהל. בבקשה, דוב. תודה, גברתי יושבת הראש. הנושא הזה הוא נושא... ואני חייבת, סליחה, אני מאוד מתנצלת בפני המשתתפים. אני מאוד רוצה לקבל את התשובות שלכם כאן היום. לי מאוד חבל שזה עובר לוויכוח של צעקות. מי מכם שמגיע לוועדה הזאת יודע שלא ככה אנחנו מתנהגים כאן, ואני ניסיתי להבליג עד כמה שאפשר על ההתפרצויות האלה. הניסיון לעשות פוליטיקה במקום שאין בו מקום לפוליטיקה, כי כולם, אופוזיציה וקואליציה, היו צריכים להיות בעד התוכנית. התוכנית הזאת עברה כהחלטת ממשלה, התוכנית הזאת הייתה אמורה להיכנס לתקציב, כולנו אמורים להיות שותפים לדבר הזה, ומה שקורה כאן זה סתם לעשות פוליטיקה על חשבונם של תושבי הצפון. רציתי להשאיר את חברת הכנסת ססה ביטון בוועדה, מאחר והיא גם תושבת הצפון, אני יודעת שזה חשוב לה, אבל לצערי הבחירה לצרוח ולא לאפשר לנתונים
להיות פרוסים כאן בפני הוועדה, לעצור את פקידי הממשלה מלמסור את המידע ולתת להם הוראות על מה הם אמורים להגיד או לא אמורים להגיד, זה דבר שאני לא יכולה להבליג עליו, ואני מעדיפה שנצליח לקיים כאן את הדיון. צער לי, בבקשה, דוב. תודה, גברתי יושבת הראש. הדיון הזה הוא דיון חשוב, ואני יודע שהרגעים האחרונים היו רגעים קשים לכולנו, אבל אני בכל זאת מציע לעשות מאמץ גדול ולחזור לדיון האמיתי והחשוב שנמצא פה על השולחן.